שלום לכולם, שמי רוני פאר ואני מהנדס אפליקציה בחברת סיסטמטיקס בקו המוצרים של MathWorks. תחומי ההתמחות שלי הם תכנון של מערכות בקרה, מידול פיזי של מערכות ופתרונות לעולם הנדסת המערכת. היום אספר לכם כיצד ניתן להשתמש בכלי הפיתוח המבוססים על MATLAB וסימולינק בכדי לתכנן מערכת בקרה עבור מטוטלת הפוכה. מטוטלת הפוכה היא דוגמה תיאורטית קלאסית מעולם הבקרה ונעזרים בה המון בכדי ללמד מהנדסי בקרה כיצד מתכננים מערכות בקרה ומהן השיטות הטובות לכך. מצגת זו תאפשר לכם להכיר את כלי הפיתוח של MathWorks, תספק לכם מידע לגבי תהליכי פיתוח של מערכות בקרה, וכמובן תאפשר לכם הצצה לעולם הסימולציות וכלי התכנון האוטומטיים הקיימים כיום. אני מניח שאתם מכירים מונחים בסיסיים מעולם הבקרה, כמו מהי יציבות, מהם כתבים ואפסים, מהי תצוגה של בודה או root locus, אבל במידה ואינכם מכירים, אני מציע לבקר קודם באתר הזה, בוויקיפדיה, וללמוד קצת על מהי בקרה קלאסית, או בקרה לינארית, או לגשת לספרייה הקרובה לביתכם, ולהשאיל ספר העוסק בתורת הבקרה הלינארית. סיסטמטיקס היא בית תוכנה, ותפקידנו הוא לסייע לכם, הלקוחות, להשתמש בכלים המובילים בתחומם בצורה הטובה ביותר. לצורך כך, אנו מעבירים מגוון רחב של קורסים והכשרות, מסייעים בפעולות הטמעת הכלים, וכמובן מלווים אתכם לכל אורך תהליך הרכש והתמיכה הטכנית. אחד מתחומי היישום המרכזיים, אשר חברת MathWorks מספקת פתרונות עבורם, הוא תחום תכנון מערכות הבקרה. החל משנת 85, קיימים למעשה כלים שמאפשרים לבחון, לתכנן ולערוך מעגלי בקרה ולבדוק אותם החל משימוש במטלאב, ולאורך השנים, למעשה נוסף כלי הסימולינק אשר מספק פתרון של דיאגרמת בלוקים עבור מהנדסי בקרה ולמעשה נועד בעיקר למהנדסי בקרה ומהנדסי עיבוד אות. בשנים האחרונות, מעבר לנושא של תכנון והנגשת הכלים בצורה אוטומטית, חברת MathWorks משקיעה רבות גם בנושא של מידול מערכות בקרה מסוגים שונים כמו Fuzzy Logic או Module Predictive Control, וכמובן משקיעה רבות בנושא העברה של תוצרי הפיתוח לרכיבי זמן אמת. אוקיי? בין אם הם בתחום ה-DSP או המיקרו-קונטרולרים, בוודאי גם בתחום ה-FPGA וה-ICQ. MATLAB Central הינו אתר שיתוף קבצים, המאפשר למעשה לכל קהילת המשתמשים של MATLAB וסימולינק בארץ ובעולם, להגיע ולשתף מידע אחד עם השני. למעשה, ניתן לחפש אלגוריתמים, דוגמאות, סרטונים, והרבה מאוד דוגמאות שונות שאנשים מרחבי העולם העלו, וכמובן אפשר גם לשאול שאלות, להתרענן בבלוגים מסוימים, וגם ללמוד לא מעט על הכלים והפתרונות השונים שאנשים מפתחים ברחבי העולם. זוהי הכתובת של האתר, ורק כדי לספק לכם הצצה קצרה, רציתי להראות לכם שלמעשה באתר הפייל אקשיינג' תחת המטלאב סנטרל, העליתי לפני כשנה, אוסף של דוגמאות שמראים למעשה כיצד ניתן לעבוד בעזרת כלי הפיתוח של MathWorks בכדי להשוות פתרונות שונים של מטוטלת הפוכה. אז כדאי לכם להגיע ולחפש שם כל מיני פתרונות שאולי יכולים לשרת גם אתכם. בספרות, בעיית המטוטלת ההפוכה מוגדרת בצורה הזאת. יש לנו מוט אשר מונח בצורה מונחת על גבי עגלה. עגלה היא למעשה מתקן שיכול לזוז לאורך ציר X, כפי שמוגדר בסרטוט הזה, ומטרתנו למעשה לשמור על המוט במצב כמה שיותר אנכי, כלומר למנוע ממנו ליפול ימינו או שמאל. חשוב לציין שבנקודת המפגש בין המוט לבין העגלה, יש לנו רק מפרק סיבובי, כלומר אין לנו שום דבר שמחזיק את המוט בנקודה זו. המטרה היא להביא את העגלה לאיזשהו מיקום X במרחב, תוך כדי שהמוט נשאר במצב עומד, וכמובן גם צריך להתגבר על כל מיני הפרעות חיצוניות כמו רוחות, תזוזות, כל מיני כוחות חיצוניים. ובסופו של דבר, מערכת הבקרה צריכה להיות מוטמעת על גבי איזשהו מעבד ספרתי בכדי שניתן יהיה להריץ את זה בזמן אמת. באופן כללי, הגדרה יותר מתקדמת גם מאפשרת לבוא ולשוחח על נושאים של בקרה אופטימלית, למשל לבקש להגיע לנקודה מסוימת תחת אילוצים מסוימים. למשל להגיע לנקודה מסוימת במרחב תחת מינימום אנרגיה או מינימום זמן. אוקיי?
אנחנו לא ניגע בנושא הזה במהלך סרטון זה, אך ניתן לבצע פעולה זו גם בעזרת הכלים שלנו. אז אם אני לוקח את הבעיה ואני מסתכל עליה בשיטה של דיאגרמת בלוקים, יש לי כאן למעשה את התהליך הדינמי, כלומר כאן יש לי איזשהו מודל שמדבר על המטוטלת ההפוכה שמונחת על גבי העגלה שזזה. יש לי כוחות חיצוניים שיכולים להיות בצורה של מומנטים או הפרעות, אוקיי, אשר מוזרקים לתוך המערכת, כלומר המערכת עובדת תחת כוחות מסוימים. יש לי כאן חוג בקרה ראשון שתפקידו למעשה לייצב את המוט כדי שלא יזוז. יש לי חוג בקרה שני שתפקידו לבקר את המהירות של העגלה, וחוג בקרה שלישי שתפקידו לבקר את המיקום של המערכת. לכן יש לי כאן למעשה ארבעה דברים שאני לא יודע מראש לצפות אותם. אחד, זה קודם כל אני צריך לבנות את המודל של המערכת, או לכתוב את המשוואות הדינמיות של התהליך כמובן. למעשה פה אני אכנס לנושא של פיזיקה, של מהו הממשק בין המוט לבין העגלה, איזה חיכוך מופעל שם, איזה סוג של כוחות נכנסים ואיך הם משפיעים וכדומה. הנעלם השני הוא כמובן איזה סוג של בקרה אני צריך לתכנן כדי לשמור על המוט שלי במצב עומד. נעלם השלישי זה איזה חוג בקרה אני צריך לתכנן עבור המהירות, עבור שמירה על המהירות, ולבסוף איזה בקרה אני צריך ברצי לתכנן עבור מערכת בקרת המיקום. נעבור רגע למטלב ונראה כיצד הבעיה הזאת מוגדרת בצורה קצת שונה. אז הנה המודל של הבעיה שלנו. יש לי כאן את המטוטלת והפלנט שלנו, יש לי פה את שלושת הבקרים, וברגע שאני כרגע מריץ לסימולציה, אז מה שאני מקבל זה למעשה שהמטוטלת שלי, מאחר והיא לא מבוקרת והיא לא יציבה, אז העגלה בעצם זזה לאיזשהו מיקום אקראי במרחב, והמטוטלת עצמה כמובן נופלת. כן, נריץ את זה שוב ונבחן את התוצאה שוב. כן, אז אני מתחיל ממצב שבו המטוטלת עומדת, ומהר מאוד, מאחר במערכת איננה יציבה, בגלל כוח הגרביטציה שמופעל עליי, המטוטלת נופלת, ולכן אני לא שומר על יציבות. אז מטרתי בסוף היא להגיע למצב שבו המטוטלת נשארת לעמוד, ואני מגיע למיקום מסוים במרחב. אז כיצד אנחנו ניגשים לבעיה הזאת? ראשית, אנחנו צריכים בעצם למעשה לתכנן או לבנות איזשהו מודל עבור הפלנט שלנו. מודל שנותן לנו התוצאה כמה שיותר טובה למערכת עצמה, למערכת הדינמית, כלומר סט של המשוואות המתמטיות אשר מתארות או מייצגות בצורה הכי טובה את תזוזת המטוטלת על גבי העגלה. לאחר מכן אנחנו נתכנן חוג בקרה לזווית המטוטלת, חוג בקרה עבור מהירות העגלה, ולבסוף חוג בקרה עבור מיקום העגלה. כמובן שלאחר כל תכנון של חוג בקרה שכזה אנחנו נבדוק אותו עבור המערכת הכללית, וגם נבדוק כיצד המערכת מגיבה אם במקרה שיש לי רעשים חיצוניים. אז השלב הראשון שלנו למעשה למצוא את משוואות התנועה של המערכת. כדי למצוא את משוואות התנועה של המערכת, אני יכול לפעול בכמה כיוונים שונים. כיוון ראשון הוא פשוט ללכת לספרות ולחפש את סט המשוואות המוכנות, פשוט להשתמש במידע שכבר קיים ולנצל אותו למערכת שלי. הגישה השנייה היא לפתור את משוואות ניוטון, כלומר לכתוב את משוואת הכוחות והמומנטים ולפתור את המשוואות. גישה שלישית היא תהיה לפתור בעיה שהיא דומה למשוואות ניוטון רק הרבה יותר כללית, למעשה לפתור את משוואות אוילר לגרנג' שלמעשה מדברות על משוואות האנרגיה של המערכת. והפתרון האחרון הוא למעשה לא לפתור בכלל משוואות התנועה של המערכת, אלא לבנות מודל של המערכת ישירות על ידי גופים ודרגות חופש. לצורך כך ניתן להשתמש בסימקניקס, שהוא כלי ייחודי שמאפשר למעשה לבנות מודלים ישירות באמצעות בלוקים של גופים ולהגדיר ביניהם את דרגות החופש. לכל בלוק שכזה אני יכול לחבר מפעיל של כוח או מומנט ולחבר סנסור או חיישן שמודד לי את מהירות הסיבוב או את הזווית בכל נקודה שאני מעוניין בה. אם צריך לקבל מידע נוסף על סימקניקס, צריך להיכנס לסרטון אחר שהקלטתי בנושא הזה. בסופו של דבר, בואו נראה כיצד אני פותר את משוואות התנועה. שוב, כמובן שאני יכול לפתור את זה גם בעזרת נייר ועיפרון, אבל זה הולך למהר מאוד לאיבוד, אז אנחנו נבצע את זה בצורה יותר מסודרת. ואנחנו בונים מודל של המערכת. אז אני עובר למטלב, ובואו נסתכל על משוואות התנועה. אז כאן אני עושה שימוש בכלי שיושב על גבי צוות מטלב, שנקרא Symbolic Math Toolbox,
הכלי הזה למעשה מאפשר לי לפתור בצורה סימבולית משוואות מתמטיות. אז עבור המערכת שלי, אני יכול לראות כאן את הגדרת המשתנים השונים שלי, אני יכול לראות את הגדרת משוואות התנועה עבור המטוטלת, ומשוואת התנועה עבור העגלה, ולבסוף לראות את הפתרון של המשוואה עצמה. אז בסופו של דבר, זו משוואת התנועה שאני צריך לממש. אוקיי? משוואה אחת עבור המטוטלת, ומשוואה שנייה עבור העגלה. אוקיי? עכשיו, את סט המשוואות האלה אני יכול לקחת ולמעשה לפתור אותם. אז אחת הדרכים לפתור אותם היא לשים את המשוואות האלה בתוך סביבת סימולינק. אז אם ניכנס לתוך סימולינק, נוכל לראות כאן את הבלוק של משוואות התנועה, ואם ניכנס פנימה, נוכל לראות את הפתרון של המשוואות הללו. שימו לב שמאחר וסימולינק הוא כלי שמאפשר לפתור משוואות דיפרנציאליות, לא רק ליניאריות, אלא גם לא ליניאריות, אני לא חייב להגדיר פה שיש לי רק תזוזה קטנה של זווית של ציר הסיבוב, כלומר לא תטא קטנה, אלא אני יכול פשוט להגדיר פה את המשוואה המתמטית של סינוס וקוסינוס, ולפתור פה את המשוואה בצורה יותר כללית, ולא רק עבור זוויות קטנות. שימו לב שיש כאן שימוש באופרטור שנקרא אינטגרטור, ולמעשה מה שמבצע זה אינטגרל. לכן אם כאן הסיגנל הוא למעשה הנגזרת השנייה של המהירות, או סליחה, הנגזרת, זה בעצם התאוצה, או הנגזרת השנייה של המיקום, ולאחר פעולת האינטגרציה תהיה כאן למעשה x נקודה או המהירות, ולאחר פעולת האינטגרציה נוספת אנחנו נקבל את המיקום. לכן פה אפשר לראות שזה המיקום של העגלה. באופן דומה עבור הזווית, אם נלך פה בצורה הפוכה, אז אם פה זאת הזווית, כאן זאת התאוצה הזוויתית. אוקיי? לכן המשוואות האלה, או החיבור של הבלוקים בצורה כזאת, פותר לי את משוואות התנועה עבור המטוטלת, עם העגלה שהיא מונחת עליה. אז יש לנו בעצם מודל עבור המטוטלת, וכמו שאמרתי, ניתן גם לפתור את זה בעזרת סימקניקס, אז אם אני אבחר לראות כיצד זה ממש בעזרת סימקניקס, וכנס לראות מתחת למסכה, נוכל לראות שבעזרת סימקניקס, למעשה אין לי את משוואות התנועה, אבל יש לי כן את החלקים השונים, כלומר אני רואה כאן את העגלה, עם כל המסה שלה והתזוזה שלה, לאורך ציר X, ויש לי את המטוטלת, שיכולה להשתובב, או רבולות, סביב העגלה עצמה. אוקיי? אז הכוחות החיצוניים, או המומנטים החיצוניים, למעשה נכנסים בתור הפעלה חיצונית לתוך הגוף, לתוך המטוטלת, ואני יכול לחבר סנסור שבודק למעשה מהו מיקום המוט על גבי העגלה. שוב, החזרה של זוזה ניתן לעשות בעזרת סינוס וקוסינוס, ולהחזיר את זה חזרה בתור מפעיל, או לתוך מדידה של המיקום היחסי של העגלה לאורך התנועה. אוקיי, אז כעת למעשה יש לנו מודל דינמי, שמייצג לי את זוזת העגלה והמטוטלת שעל גבי. אז לפני שאני מתחיל לתכן את מערכת הבקרה שלי, אני צריך קצת לקבל איזשהו אינסייט או לקבל קצת מידע לגבי המערכת שאותה אני רוצה לבקר. לכן הפעולה הראשונה שאני אעשה יהיה לבצע לינאריזציה עבור המערכת שלי, מתוך נקודת הכניסה של הזווית ומתוך ההפרעה של המומנט החיצוני. כלומר אני רוצה לראות מה ההשפעה של סיגנל או אות שמגיע מתוך הנקודה הזאת עד למדידה של הזווית, ומה ההשפעה של סיגנל אחר שמגיע מתוך ההפרעה עד למדידה של הזווית. לצורך כך, אני מגדיר את הסיגנלים כנקודות כניסה ונקודות יציאה, כדי לצורך הגדרת נקודת כניסה, אני פשוט לוחץ כפתור ימני על הסיגנל עצמו, linear analysis point, ו-input perturbation. עבור נקודת היציאה, לוחץ כפתור ימני על הסיגנל, linear analysis point, ו-output measurement. כנ"ל ביצעתי גם input perturbation עבור הנקודה הזאת של הסיגנל הזה. כעת אני יכול ללכת ל-Analysis, Control Design ו-Linear Analysis, וכאן תחת ה-Linear Analysis Tool, שהוא חלק מהכלי שנקרא Simulink Control Design, אני יכול למעשה להתחיל את תהליך הלינאריזציה. נקודות ה-input-output שלי כבר הגדרתי אותן, ואני יכול גם לראות אותן כאן, שתי נקודות כניסה ונקודת יציאה אחת, וברגע שאני נלחץ על התחלת הלינאריזציה, למעשה כרגע מבוצע עבורי תהליך של לינאריזציה בין שתי הכניסות לבין היציאה, ואני יכול לראות את התגובה.
אני ניתן לראות שמתוך המומנט החיצוני, מתוך הפרעת המומנט, אני מקבל למעשה הפרעה מאוד חזקה עבור המטוטלת שלי, למעשה אפשר לראות שהיא יוצאת מיציבות, ועבור הכניסה של הבקר, אני יכול לראות שהוא אני מקבל תגובה, אבל בכיוון ההפוך. כן? כלומר, יש איזשהו היפוך סימן בין פקודת הזווית לבין המדידה של הזווית. כן? תכף אנחנו נעשה בזה גם שימוש. אז, ברתי לבוא ולתכן את מערכת הבקרה שלי, מה שאני אעשה, לאחר שהגדרתי נקודות הלינריזציה של הכניסות והיציאה, אני אלך לאנליסיס, קונטרול דיזיין, וקומפנסייטור דיזיין. ברגע שאני עושה את זה, נפתח לי הכלי שנקרא Control and Estimation Tools Manager, שהוא אחד הכלים המשמעותיים ביותר לתכנון של מערכות בקרה. כלי זה למעשה מרכז עבורי בצורה של טסקים, או בצורה של איגוד של אוסף של פעולות, את נושא תהליך התכנון של הבקרה. אז למעשה אפשר לראות שיש לי כאן שלושה טאבים, שאם אני אלך אחריהם בצורה סדרתית, אני אוכל לתכן את מערכת הבקרה שאני רוצה לעשות. אז קודם כל אני אבחר את הבלוקים שאני רוצה לבצע עליהם חיול. אז לחיצה על Select Blocks, אני אבחר את הבקר שלי, שנקרא Stability Upright Position. הבלוק הזה למעשה נמצא כאן, במודל, ונוכל לראות אותו בנקודה הזאת, Stability Upright Position. אני בוחר את הסיגנלים של החוג הסגור, שלמעשה הגדרתי אותם מתוך נקודת הלינריזציה של הכניסות והיציאה, ואני בוחר נקודת עבודה. וחשוב לזכור שכאשר אנחנו מבצעים לינריזציה, יש משמעות מאוד גבוהה לנושא של נקודת עבודה. נקודת העבודה הדפולטית של המודל היא למעשה בזמן 0 של הסימולציה. במקרה שלנו, זה כאשר המטוטלת נמצאת במצב עומד, מוחלט. לכן זו נקודת עבודה תקינה, ואני אבחר ולהשתמש בה. במידה וזאת לא נקודת עבודה יציבה, אזי הייתי יכול לבחור לבצע לינריזציה לנקודה אחרת, למשל להריץ סימולציה לזמן מסוים, ולאחר מכן לבצע לינריזציה. כלומר, להשתמש בערכים של לאחר זמן הרצה מסוים. שוב, במקרה שלנו זה בסדר להשתמש בנקודת עבודה קיימת, ואני נלחץ על Tune Blocks. ברגע שסיימתי את פעולת ה-Tune Blocks, נפתח לי ה-Wizard שבעצם מאפשר לי לבוא ולהציג תגובות מסוימות עבור המערכת שלי. אני אחץ על Next. אני יכול, עבור המערכת שלי אני יכול למעשה להציג נתונים גם עבור החוג הפתוח וגם עבור החוג הסגור. במקרה של החוג הפתוח אני אוכל לבחור להציג למשל תרשים של Open Loop Body ו-Open Loop Root Locus. Okay. אני אבחר ב-Next. ועבור החוג הסגור יש למעשה שתי כניסות, לכן אני אבקש לראות את התגובות למדרגה מתוך כל אחת מהכניסות עבור כל אחת מהיציאה. כלומר, מהמומנט ההפרעה לזווית ומהזווית של הפקודה לטובת הזווית עצמה. ברגע שאני לוחץ על פיניש, מבוצע למעשה חישוב של המודל הלינארי בפתיחה של התרשימים השונים, ומה שאנחנו רואים כאן זה למעשה את התגובה למדרגה מתוך כל אחת מהכניסות, כלומר מהפקודה לזווית ומתוך ההפרעה לזווית, וכאן ניתן לראות את אותו התגובה אבל במישור התדר, כלומר ניתן לראות את התגובה של הבודה ואת הרוט לוקוס. ושימו לב שברוט לוקוס קל מאוד לראות שלמעשה יש לי שתי כתבים שאחד מהם בחלק השמאלי ואחד בחלק הימני, וכמובן שהקוטב הזה קוראים לזה שהמערכת תהיה לא יציבה. אוקיי? אז אתם זוכרים שלמעשה מתוך פקודת הזווית אנחנו מקבלים תגובה הפוכה למיקום, לכן אני יכול להיכנס לתוך החלק הזה תחת ה-Design Task המתאים, ה-CISO Design Task, תחת ה-Compensator Editor, אני אוכל לבוא ולמשל לשנות את ההגבר של הבקר, כך שיהיה לו הגבר מינוס 1, כלומר להפוך את הסימן שלו. ברגע שעשיתי את זה, אני אוכל לראות שהתגובה שלי כבר השתנתה, אוקיי, וכעת שתי התגובות שלי למעשה באותו סימן, וגם ניתן לראות שכעת אני יכול להזיז, ניתן לראות פה למעשה את התזוזה האפשרית עבור כל אחד מהכתבים, ולכן אני יכול גם לבוא ולהזיז, או לבחור להזיז את הקוטב, למיקום שבו הוא יהיה יותר יציב, במידה וזה אפשרי. במקרה של המערכת הקיימת אני יכול להגיע רק ליציבות חלקית, כלומר
לנושא שהמערכת לא תתבדר, אבל גם לא תתכנס. כלומר, היא תהיה חסומה באיזושהי תגובה מסוימת. וזה בגלל שלמעשה יש לי פה שתי כתבים, שהם מגיעים לאינסוף סביב ציר ה-0, ולכן תמיד יהיו על סף יציבות. אז אם אני רוצה להגיע עכשיו ולבקש לייצב את המערכת, מה שאני צריך לעשות זה למעשה להוסיף 0 בחלק המישור השמאלי, כלומר למשוך את אחד הכתבים כך שיגיע לחלק הזה. לצורך כך, אני אכנס לתוך הקומפנסייטור אדיטור, אחד כפתור ימני בחלק הזה של הפול 0, ואוסיף 0 אמיתי, או real 0. ברגע שאני לוחץ על הטאב הזה, אני יכול לבחור גם לשלוט על המיקום של הקוטב, שיחה של 0, ואני אשים אותו במינוס 60. למה? בכדי לאפשר ביצועים טובים. ברגע שאני חוזר לטאסק, עכשיו אפשר לראות שאני בהחלט יכול להגיע עכשיו ולייצב את המערכת שלי, למשל על ידי הזזה של הכתבים קצת לאזור הזה. כלומר, אני יכול, בשיטה של הזזה של הכתבים, אני למעשה משפיע על המיקום של ה-0 ושל ההגבר, וניתן לראות שלמעשה ההגבר שלי השתנה וכעת המערכת יציבה. כן, ניתן לראות את זה גם בתגובה בזמן. אוקיי? וכמובן שאם אני משחק איתם בצורה on the fly, אני יכול לראות תוך כדי איך המערכת שלי למעשה מתרסנת או לא מתרסנת. אוקיי? עכשיו שימו לב שלמעשה המערכת שלי כרגע נראית בצורה כזאת, כלומר יש לי 0, כלומר סדר המונה יותר גבוה מסדר המחנה. זו היא מערכת לא פיזיקלית כמובן, ולכן מה שאני רוצה לעשות זה להוסיף קוטב. עכשיו בכדי להוסיף קוטב שלא ישפיע לי על ביצוע המערכת, כל מה שאני אעשה אני פשוט אוסיף קוטב שיהיה מאוד מאוד רחוק בציר X, אני פשוט אוסיף קוטב אמיתי, ואני אשנה את המיקום שלו, כך שיהיה שוב מאוד רחוק בלוח ציר X, למשל במינוס 600. כעת יש לי מערכת שהיא נראית מערכת באמת שהיא אמיתית או ניתנת למימוש אמיתי. אני יכול להסתכל על התגובה של המערכת שלי. אוקיי? זה בעצם ההפרעה שאני מסלק, וזה התגובה של המערכת. ואם אני רוצה לקבל ביצועים קצת יותר טובים, אני יכול למשל להגביר את ההגבר שלי. למשל בואו נשים פה מינוס 2500. ואני יכול כעת לראות את ביצועי המערכת. ניתן לראות שיש לי פה ביצועים מאוד מאוד יפים, תוך 40 מילי שניות אני מתייצב, ויש לי פה אוברשוט קטן, ושוב גם את זה כמובן שאפשר להגיע ולפתור. ברגע שסיימתי לתכנן את המערכת שלי, אני יכול ללחוץ על Update Simulink Block Parameters, ברגע שאני לוחץ על זה, אז הבלוקים שלי למעשה בתוך מודל הסימול שלי התעדכנו, ועכשיו הבקר שלי פה למעשה קיבל את הערכים המתאימים מתוך התכנון הקיים. אוקיי? Okay? כעת כשאריץ את הסימולציה, יכול לראות שהמערכת אכן שומרת על הזווית, אוקיי? כמובן לא שומרת על המיקום ולא על המהירות כי לא, כי טרם תכננו את זה, אבל אפשר לראות שהמטוטלת נשארת יציבה. אני יכול גם להסתכל על זה בתוך הסקופ, ולראות פה את הזווית, אפשר לראות שהיא בסדר גודל של 10 במינוס 4, כלומר היא יחסית יציבה, אפשר לראות שהכוח המניע כמובן זז, ויש לי גם שינוי של המהירות ושל המיקום. Okay. אז למעשה תכננתי את הבקר שלי עבור המקרה הזה. כעת בואו נבדוק אותו ללא כוח חיצוני, או ללא הפרעה חיצונית, נריץ, ונוכל לראות שלמעשה המערכת יציבה לחלוטין, כן? מאחר ואין לי הפרעות. אם נוסיף הפרעה של כוח חיצוני, נוכל לראות שוב שישנה תזוזה, אבל המטוטלת לא זזה, ונשארת יציבה פחות או יותר, סביב ה-0, כלומר המוט לא זז. אוקיי, אז תכננתי את מערכת הבקרה עבור הזווית של המטוטלת. השלב הבא היה לתכן מערכת בקרה עבור השמירה על המהירות. אז בואו נעשה גם את זה. אוקיי, אז זהו מודל לתוך תכנון בקר עבור המהירות. שימו לב שכעת אני מוסיף את נקודת הלינאריזציה על ידי הכניסה של המהירות, הקומנד של הוולוסיטי, ואני מודד את המדידה של המהירות מתוך התהליך עצמו. Okay? אז בואו נתכנן את הבקר הזה שנקרא Stability Velocity. שוב אני אלך לאנליסיס, Control Design, Compensator Design, אבחר את הבלוק שלי שנקרא Stability Velocity, Closed Loop Signals מוגדרים, הגדרתי אותו כבר קודם,
ב-Operating Point, שוב, אני יכול לבחור את הנקודה הקיימת במודל. שוב נשתח לי Assist or Design Task. אני אבחר להציג את ה-Open Loop Body ואת ה-Root Locus. ואת התגובה בחוק סגור, תגובה למדרגה. Okay. אז אני יכול לראות את התגובה בזמן ואת התגובה בתדר, ושימו לב שאני יכול למעשה להזיז את הקוטב לצורך הבאה שלו למצב של יציבות. אני פשוט אזיז כל הכתבים לחצי המישור השמאלי, ואז כמובן שהמערכת תהיה יציבה. אז הנה המערכת שלי יציבה. אבל שימו לב שזמן התגובה שלי הוא למעשה מאוד ארוך, כלומר לוקח 30 שניות עד שאני מגיע לעקיבה אחר המערכת. בכדי לשפר את ביצוע המערכת, מה שאני צריך לעשות זה למעשה להוסיף רשת תיקון, או למעשה להוסיף כתבים ואפסים כך שיבטלו אחד את השני, אבל ישאירו רק את הביצועים שלהם. אוקיי? אז בעזרת Control Estimation Tool Manager, אני יכול שוב ללכת ל-Compensator Editor, וכאן אני יכול, אני למעשה צריך להוסיף רשת קידום. אז אני יכול לבצע את זה שוב על ידי הוספה של Lead or Lag, או שאני יכול לבצע למעשה הוספה של Complex Zero ו-Complex Pole. אז זה בדיוק מה שאני אעשה, צמד כתבים קומפלקסיים וצמד אפסים קומפלקסיים. אז אני אוסיף Add Pole Zero, Complex Pole, ואני אבחר שיהיה במקום שבו ייתן לי ביצועים טובים, למשל בשבע ורבע, ואני אוסיף גם זוג כתבים, אפסים קומפלקסיים, שוב כדי לא להשפיע על סדר המערכת אלא רק על הביצועים שלה, וכאן נזיז אותם קצת רחוק יותר, עכשיו מינוס 235, ונשפר את הביצועים. כעת למעשה אני יכול לראות את התגובה שלי חזרה להיות בערך כמו שהייתה קודם, אבל כעת יש לי יותר חופש לשחק עם ההגבר. כאן ניתן לראות את זה גם פה, למעשה הגבר, יותר משחק עם ההגבר. אז אם נגדיל אותו, נוכל לראות שכעת אני מקבל תגובה הרבה יותר מהירה, עכשיו תוך שתי שניות, אוקיי? קצת, יש לי קצת איזשהו אנדרשוט קטן וקצת אוברשוט, אבל התגובה היא יחסית בסדר. ואם אני מרוצה ממה שקיבלתי, אני יכול פשוט לעדכן את הבלוק פרמטר שלי בתוך סימולינק, לחזור לסימולציה, להריץ אותה, ולראות את התגובה. שימו לב שבמקרה הזה נתתי פקודת מהירות של 0.01, ואם נסתכל על התגובה, נוכל לראות שהמהירות שלי היא יחסית עוקבת אחר הסיגנל הזה. עכשיו ניתן לראות פה את האנדרשוט ואת האוברשוט, והמערכת שלי מתעצבת על 0.01. זאת אומרת שמבחינת הזווית, כמו שתכננו קודם את חוג הזווית של המטוטלת, וכמו שגם פה הזווית מגיעה מהר מאוד לאפס. אוקיי? עכשיו בואו נוסיף גם איזושהי הפרעה, ועכשיו נוסיף הפרעה של כוח חיצוני, וכעת תוכל לראות אם המערכת שלי שוב מתפקדת כפי שרציתי, נסתכל על המהירות, ונראה שמהירות שלי יחסית באמת שומרת על 0.01, אולי לא בצורה הכי מיטבית, אבל זה כבר תלוי בגודל ההפרעה שיש לי, אוקיי? אז למעשה כרגע יש לי גם את המטוטלת ששומרת על זווית יחסית קבועה, וגם עקיבה אחר המהירות הנדרשת. החלק השלישי שלי ייתכן למעשה בקר עבור המהירות, סליחה, בקר עבור המיקום, אז בואו נעשה את זה. אוקיי? אז אני פותח מודל קיים, ואני בודק את ביצועי המערכת. אז אני מכניס למעשה פקודת מדרגה עבור המיקום שלי, ובואו נראה כזה על המערכת מגיבה. ניתן לראות שלמעשה מבחינת המיקום אני באמת מצליח לעקוב אחר המיקום, אוקיי? ולמעשה הבקר שלי כפי שהוא מופיע כרגע הוא מספיק טוב, כלומר אני למעשה לא צריך לעשות שום דבר. אבל אם אני מספק איזושהי הפרעה חיצונית, אז נוכל לראות שמבחינת הביצועים של המערכת הם לא ממש טובים, כי אין לי למעשה כאן עקיבה אחר הפוזישן. לכן מה שאני רוצה לעשות זה כן לתכן איזשהו בקר שאפשר לי למעשה רובוסטיות טיפה יותר גבוהה. אבל מה שאני אעשה זה שוב אני אלך לתכנן את הבקר הזה, רק הפעם לתכן בקר שיותר רובוסטי או יותר חסין להפרעות חיצוניות. אז ניכנס לאנליסיס, Control Design, Compensator Design. אני אבחר את הבקר שלי שנקרא Position Controller,
נקודות העבודה שלי, סליחה, הכניסות והיציאות שלי כבר הוגדרו, וכמובן גם נקודת העבודה. אני אבחר להציג את זה כ-open loop body וכ-root locus, ואני אסתכל על התגובה ל-step response של המערכת. אוקיי? אז שוב, באופן כללי המערכת שלי באמת היא יציבה, וגם אחת הביצועים היא לא רעה בכלל, אבל אני רוצה לשפר את הרובוסטיות. אז כאן, תחת, שוב, תחת הקונטרול זה Estimation Tools Manager, אני יכול ללכת לטאב שנקרא Automated Tuning. תחת ה-Automated Tuning קיימות שיטות שונות לחיול של בקרים, למשל חיול לפי אופטימיזציה או לפי תגובה, PID Tuning, Internal Mode Control, EQG ו-Loop Shaping. בקרה שלי אני אבחר ב-LQG Synthesis, שלמעשה מאפשר לי לבוא ולהסתכל על המערכת מבחינה כללית יותר. כלומר, אני מגדיר האם אתה שיהיה לי בקר שהוא יותר אגרסיבי, כלומר יותר מהיר בביצועים, או יותר רובוסטי, כלומר יותר חסין לרעשים. אני יכול להסתכל על רעשי המדידה, אם יש לי רעשי מדידה קטנים או גדולים, ומהו סדר הבקר שאני רוצה לתכנן. אז אני אבחר בקר מסדר 5, אוקיי? אני אחץ על Update Compensator, ושימו לב שפה תכף יתוכן לי בקר, ואני אראה מה התגובה שלו. אז הנה בקר מסדר 5, שהוא יחסית לא רובוסטי ולא אגרסיבי, כלומר אף שהוא באמצע, וגם חיית רעשי מדידה הוא בין משהו קטן לבין משהו גדול. אם אני אחזור לבקר שלי, או לסימולציה שלי במחת הסימולינק, ואריץ כרגע את המערכת, עכשיו הבקר שלי יתעדכן, ומסתכל על העקיבה, אני יכול לראות שכעת יש לי פחות הפרעות והוא יותר, מנסה לשמור יותר על הסיגנל הרפרנס שלי. אוקיי, אז אם אני רוצה לקבל ביצועים קצת יותר טובים, אני יכול לבקש תגובה יותר מהירה של הבקר שלי, אני פשוט לוחץ על Update Compensator, הערכים יתעדכנו כאן בנוסחה, פשוט יתעדכנו גם את הבלוק עצמו. כעת נריץ שוב את הסימולציה, ואז תמו לב שהמערכת יחסית נשארת באותו מקום, כלומר תוצאה כמעט ולזזה, ואני יכול לראות את זה גם בשקופ עצמו, זאת אומרת שפה אני יחסית שומר על אותו ערך, אוקיי? כמו שגם נדליק את שאר ההפרעות החיצוניות, אני יכול לראות שהמחסית, המערכת מנסה לשמור על הזווית או על המיקום, בצורה די טובה, אוקיי? אז למעשה תכננו גם את מערכת הבקרה שלנו, אבל אם אתם זוכרים, אז דברנו שבסופו של דבר המערכת צריכה להיות מוטמעת על גבי מעבד ספרתי. לכן מה שאנחנו נעשה כרגע זה נחליף את הבקר הזה בבקר דיגיטלי, או בקר במישור Z. אז אני אפתח מודל קיים, שהכנתי מראש, ולמעשה כעת ההבדל היחידי זה שהבקר שלי הוא למעשה בקר דיגיטלי, כלומר בקר במישור Z, או Discrete Transfer Function, אוקיי? וכרגע למעשה אין לו לא כתבים ולא אפסים, כלומר אין לו למעשה שום שינוי. כמובן שהמערכת היא יציבה, כי היא הייתה גם קודם יציבה, אבל היא לא מספיק טובה לבחינת הפרעות. אז מה שאני אעשה כרגע זה לתכן למעשה את הבקר הזה בתור בקר PI. לכן מה שאני אעשה זה להיכנס לאנליסיס, קונטרול דיזיין וקומפנסטור דיזיין. אני אבחר את הבקר הזה, שנקרא Stability, סליחה, Position Controller. הכל מוגדר בצורה מתאימה. אני אבחר שוב לבקש את ה-Open Loop Body ואת ה-Root Locus, ואת התגובה למדרגה של החוג הסגור. Okay. כעצם מולך שמאחר ואנחנו מדברים על בקר שהוא בקר דיגיטלי, אז בתוך ה-Root Locus אנחנו רואים למעשה את מעגל היחידה, אוקיי, שלמעשה מעיד שכאשר כל הכתבים נמצאים בתוך מעגל היחידה, המערכת שלנו היא יציבה. ואפשר לראות את זה גם כאן. אז אני מוצא לכם בקר שהוא למעשה בקר PI, אוקיי, או פרופורציונלי אינטגרלי. מה שאני צריך לעשות זה להוסיף למעשה קוטב ואפס. אז אני אוסיף real pole, ואני אוסיף גם real zero. כאן אתה מוצא שלי גם בקר וגם, סליחה, גם הגבל. גם חלק פרופורציונלי וגם חלק אינטגרלי. כעת אחד ה-Automated Tuning, אני אבחר לבחור ב-Design Method של PID Tuning. אוקיי? אז למעשה,
ברגע שאני בוחר את השיטה הזאת, אנחנו, המערכת שלי בעצם למזהה שיש לי בקר שהוא בקר PI, אוקיי? אני מופיע כאן הערך של הבקר, ואני יכול למעשה לבצע טיונינג בצורה אוטומטית, פשוט ללחיץ על הכפתור Update Compensator, ברגע שאני אחץ על Update Tuning Block Parameters, הערכים יתעדכנו בתוך הבלוק עצמו, נוכל להריץ, ולראות מה קיבלנו, שימו שיש לי פה עקיבה מאוד מאוד יפה, ושוב אני רוצה לקבל ביצועים יותר טובים, אני יכול ללכת ל-Control Estimation Tools Manager, ולבקש לקבל, למשל, לבקש לקבל bandwidth יותר גבוה, כלומר חסינות יותר גבוהה לרעשים, וגם phase margin יותר גבוה. ותגובה קצת יותר נקייה. נחץ על update, ואני יכול לראות שערכים של הבקר שלנו התעדכנו. נחץ על update simulate block parameters, נחזור לסימולציה ונריץ, ואני יכול לראות את ביצועי המערכת, שכעת הם מעט יותר מהירים. אוקיי, אז למעשה, כעת תכננתי את מערכת הבקרה עבור כל אחד מהחוגים שלי, כלומר גם עבור הזווית, גם עבור המהירות וגם עבור המיקום, אך ייתכן מצב שבו למעשה כרגע מצאתי איזושהי נקודת עבודה שהיא לא בהכרח נקודת עבודה אופטימלית. כלומר, ברגע שתכננתי בקר חיצוני, ייתכן מצב שבו עשיתי אופטימיזציה עבור הבקר הזה, ועבור כל אחד מבנפרד, אבל כאשר כולם עובדים ביחד, זה לא בהכרח הביצועים הכי טובים של המערכת שלי. לכן, מה שאני יכול לעשות, זה למעשה אופטימיזציה של שלושת הבקרים האלו יחדיו. כן, בואו נראה למה אני מתכוון. אני אפתח מודל שמאפשר לבצע אופטימיזציה של המערכת, וכעת מה שאני רוצה לעשות למעשה זה לחייל את שלושת הבקרים יחדיו בכדי לקבל תגובה רצויה. אז אני אכנס שוב לאנליסיס, Control Design, Compensator Design. אני אבחר את שלושת הבקרים שלי, את ה-Stability Velocity, את ה-Stability Upright Position ואת ה-Position Controller. נחץ על OK. ב-Open Loop Signals אני בוחר את הכניסה של המיקום ואת המדידה של המיקום. ונקודת העבודה שלנו היא אותה נקודת עבודה הקיימת כרגע במודל. אני אבקש לראות את ה-Open Loop Border ואת ה-Root Locus, ואת התגובה של החוג הסגור כתגובה למדרגה. אוקיי. עכשיו אני יכול כעת להיכנס ולשחק עם המיקום של הכתבים והסים, אני יכול ללכת לתוך הקומפנסטור אדיטור ולהוסיף אולי פה עוד חלקים מסוימים או להזיז את אחד הפרמטרים עבור כל אחד מהבקרים כמובן שאני יכול לעשות את זה. אוקיי? אני רוצה להראות לכם משהו קצת שונה, אני רוצה להראות שבסופו של דבר המטרה שלי היא לקבל איזושהי תגובה בזמן. ומאוד קל לי להגדיר תגובה בזמן, למשל תגובה של מדרגה. אז למשל אני יכול להיכנס לתוך התגובה הזאת, ללחוץ כפתור ימני, ולהוסיף design requirement, אוקיי? אז למשל אני רוצה לבוא ולהגדיר שהמערכת שלי, אני רוצה לקבל תגובה שהיא לכל יותר חסומה ב-overshoot של 20%, רוצה שתתעצב תוך 3 שניות, ותתכנס לתוך איזושהי מעטפת של אחוז מבחינת הדיוק. אז זה בדיוק מה שאני מגדיר כאן בחלק הזה של ה-new design requirement, אני מגדיר את התגובה שלי למדרגה, הערך הסופי של המדרגה זה 1, okay, כלומר זה המיקום שאחריו אני רוצה לעקוב, זמן עלייה אני רוצה שיהיה תוך 2 שניות, זמן התעצבות לאחר 2.5 שניות, למשל, אחוז עלייה ל-80%, אחוז התעצבות ל-1%, אחוז אוברשוט מקסימלי של 10, של ניקח 15%, ואחוז אנדרשוט מקסימלי של 2%. ברגע שאני אחץ על אוקיי, נוכל לראות כאן בתוך הסרטוט למעשה מהי המעטפת שאליה צריך להתכנס התגובה של המערכת. זאת אומרת שהסיגנל שלי כאן יהיה בתוך החלק הלבן הזה ולא יחמוק החוצה. אוקיי? עכשיו אני יכול ללכת לטאב הזה שנקרא Automated Tuning ואני עושה שימוש ב-Optimization Based Tuning. כלומר אני משתמש בכלים של אופטימיזציה בכדי לבצע את הפעולה הזאת. Okay, מבחינת השלבים אני צריך למעשה לבחור את הבקרים שאני רוצה לעדכן, אני מגדיר את תנאי האופטימיזציה או מה בעצם חוק האופטימיזציה ולבסוף אני מסתכל על הפתרון עצמו. אז עבור הבקרים אני אבחר
את כל הערכים השונים, חוץ מהאפסים. כלומר, אני אסלק את המיקום של האפסים, כלומר, אני לא רוצה להזיז את האפסים עצמם. בדיזיין רקוימנט, למעשה, אני יכול להגדיר כאן תגובה חדשה או מעקב, תגובה חדשה שאני רוצה לקבל, או להשתמש בתגובה שכרגע הגדרתי, ובה שסומן למעשה פה. זו התגובה הרצויה שכרגע סימנתי. בחלק של אופטימיזיישן, אני יכול לבחור למעשה את האלגוריתם שבעזרתו אני מבצע את תהליך האופטימיזציה, ויש לי מספר אלגוריתמים לבחור מהם. ברגע שאני מרוצה מהבחירות שלי, אני פשוט לוחץ על Start Optimization, וכעת למעשה מה שקורה זה שסימולינק, בעזרת הכלי שנקרא Simulink Response Optimization, הופך את הבעיה הזאת לפונקציה מתמטית של מחיר, והמטרה היא למעשה להביא את המחיר הזה לאפס. כלומר, למצוא את ההפרש כמה שיותר קטן בין התגובה הרצויה לבין התגובה המצויה. אם נסתכל על התגובה פה, נוכל לראות למעשה פה את הערך של, של פונקציית המחיר. המטרה שלנו היא כמובן להביא את זה לערך כמה שיותר קטן. תוך כדי העבודה של הכלי, נוכל לראות שלמעשה כל הפרמטרים של כל הבקרים משתנים ומתעדכנים פה, בצורה שהיא כמובן צורה מתמטית עם לוגיה מסוימת ולא סתם מעבר על כל הערכים האפשריים. וניתן לראות גם כיצד התגובה כאן הולכת ולאט לאט מתכנסת לתוך המעטפת שרצינו. עכשיו למעשה אם התגובה שביקשנו לקבל, אם היא מספיק טובה ולמעשה המערכת מסוגלת לבצע את המעקב אחר התגובה הזאת, אז בסופו של דבר נקבל פה כאן, נגיע כאן למצב שבו המערכת מסיימת ואומרת לנו מה הם הערכים הסופיים. במידה ביקשנו לקבל תגובה שהיא קשה מדי או שהמערכת לא מסוגלת לבצע, אנחנו נקבל פה הודעה על כך שהתהליך האופטימיזציה נכשל והמערכת למעשה לא מצליחה לבצע או לעמוד בדרישות שהגדרנו עבורה. מבחינתי כמהנדס בקרה, לקבל מידע שאומר שהביצועים שאני מגדיר הם לא אפשריים, זה נושא מאוד מאוד משמעותי, כי זה למעשה אומר שגם אם הייתי משחק עם אותו מבנה של הבקרים כל הזמן משנה רק את הפרמטרים, לא הייתי יכול לעמוד בדרישות של הביצועים שקיבלתי. Okay, ולכן מבחינתי זה אומר שאני צריך להוסיף או לשנות משהו במבנה הבקרים כדי להגיע לתגובה. אוקיי, okay. אז ניתן לראות שלא הצלחתי לעמוד בביצועים הרצויים הללו. לכן מה שאני אעשה זה קצת להרפות את הדרישות שלי. למשל, לבטל בכלל את הדרישה הזאת על האנדרשוט. או בואו נעשה ונעשה אדיט לחלק הזה. נבקש settling time של 5 שניות, rest time של 4.5 שניות, התכנסות ל-2% ו-undershoot למשל של 15%, overshoot 40%. אוקיי, נבקש שוב לבצע את האופטימיזציה. בואו נראה כעת אם זה מתכנס. אוקיי, אז ניתן לראות שתהליך האופטימיזציה שלי הסתיים ונמצא פתרון פיזיבילי או אופטימלי. הפתרון הזה למעשה, נעדכן אותו בתוך מודל הסימולינג שלי. וכעת נריץ שוב את הסימולציה. ונוכל לראות שכעת ביצועי המערכת הם באופן כללי טובים או מדויקים יותר בהשוואה למה שהיה קודם. אז נחזור למצגת. למעשה עשינו 4 שלבים מרכזיים. ראינו כיצד ניתן לתכנן או לבנות את המודל הדינמי של המערכת או הפלנט. ראינו כיצד ניתן לתכנן את הבקר עבור המטוטלת עבור החלקה העליון. ראינו כיצד ניתן לתכנן את הבקר עבור החלק של המהירות ועבור החלק של המיקום. וכמובן עשינו בסופו של דבר גם אופטימיזציה כדי לראות כיצד שלושת החלקים האלו עובדים ביחד כדי לקבל עקיבה אחר תגובת המיקום, תגובה כוללת. אז מה ראינו למעשה? ראינו שסביבת MATLAB מאפשרת לנו למעשה למדל את התהליך הדינמי או את הפלנט בצורה מאוד נוחה. ישנם כלים שמאפשרים לנו לבדוק, להסתכל ולנתח את המערכת גם בצורה של תגובה בזמן וגם בצורה של תגובה בתדר. ראינו כמה כלים לחיול אוטומטי וכיוון של בקרים בכל מיני, במספר ארכיטקטורות שונות. ובסופו של דבר, הכלים האלה באים לשרת אתכם, את מהנדסי הבקרה, בכדי לתכן מערכות במגוון רחב של יישומים.
אז יש לו כמובן הרבה כלים אחרים שעוד לא ראינו, כמו כיצד עושים תכנון של מערכת בקרה אופטימלית, כיצד ניתן לשערך תהליך דינמי מתוך סט של מדידות על ידי System Identification, כיצד ניתן לתכנן בקרים בשיטות ואנליזות נפוצות בעולם הבקרה כמו Age Infinity ו-Synthesis, ניתן כמובן לתכנן גם בקרים מסוג Fuzzy Logic, מסוג Model Predictive, ויש עוד הרבה, העירייה היא פשוט ארוכה. למידע נוסף, אתה יכול להיכנס לאתר שלנו או לאתר של חברת מסבוקס ולקבל מידע נוסף על כלי הבקרה והפתרונות השונים בעולם זה. אם יש לכם שאלות לגבי מה שהצגתי היום, תוכלו לשלוח אליי מייל ישירות או לפנות אליי או ליצור עמנו קשר במוקד הטלפון של סיסטמטיקס ב-03-766-0101. נשמח לעמוד לשירותכם. תודה על ההקשבה.